לזהות חוסר שוויון ואפליה כשזה קורה אצל מישהו אחר. קשה יותר לזהות אותה כשהיא קורית אצלנו בבית, באקדמיה. פרופסור מונה חורי-כסברי היא סגנית נשיא האוניברסיטה העברית שמתמקדת במגוון באקדמיה. חלק מהמנדט שלה הוא להביא אוכלוסיות חדשות שנמצאות בתת ייצוג, גם כסגל וגם כסטודנטים. סטודנטים ערבים, סטודנטים חרדים, דור ראשון להשכלה, אתיופים ובעלי מוגבלויות. היא תעזור לנו להבין איך לגרום לקהלים מגוונים להרגיש שמדע הוא גם בשבילם. שלום מונה. שלום איילת. מונה, האם באמת צריך להנגיש מדע לכולם? אם יש קהלים שמעדיפים מקורות סמכות אחרים, למה צריך לדחוף להם את המדע שלנו? קודם כל זה שאת קוראת לזה מדע שלנו, זה כבר הבעיה. זה המדע של כולם, אני חושבת, והאחריות שלנו זה להנגיש את המדע שלנו לכולם. ואז יש את הבחירה האישית של האדם. הוא יבחר אם הוא רוצה לקרוא את זה או לקרוא משהו אחר. הרבה פעמים גם אין התנגדות או אין ניגוד בין מה שהוא רוצה לבין מה שאני מנגישה. אנחנו מדברים על אנשים עם יכולת הבחנה, אם אנחנו מדברים על סטודנטים, על סגל, על הקהל הרחב, הם יכולים גם לדעת מה מתאים להם ומה לא מתאים להם, ואנחנו צריכים להנגיש את המדע לכולם, והאדם יעשה את הסינון שלו. הרבה פעמים כשאנשים מדברים על הכללה, על inclusion, הם מדברים על הוספה, שצריך רק להוסיף עוד כתוביות בשפת הסימנים או בעוד שפה, או להוסיף מדענים ממגוון תרבויות ומוצא, כדי שכולם ירגישו שייכים. אבל כשאני חושבת על הארץ שלנו ועל הקהלים השונים בה, הרבה פעמים הנגשה שהיא עושה inclusion, היא כוללת מחיקה. מחיקה של תכנים מסוימים, מחיקה של נשים מהמרחב הציבורי. ואני תוהה, איך את מאזנת בין שני הצרכים האלה? אני חושבת שזאת שאלה מורכבת והיא לא פשוטה. כי בעצם אנחנו כן רוצים לתת שוויון להרבה מאוד אנשים, אבל צריך להיזהר הרבה פעמים משוויון הוא לא בעצם לקיחת זכויות של אדם אחר. כל עוד שהשוויון והזכויות שאני נותנת לך לא פוגעות בזכויות של מישהו אחר, אני חושבת שהדבר מאוד לגיטימי ומאוד מתקבל על הדעת. המתח מתקיים הרבה פעמים שקבוצה אחת, כמו שאמרת, מבקשת דברים שלפי האמונות שלה הם מאוד מאוד מרכזיים, בעוד שהם יכולים לפגוע בקבוצה אחרת, וכאן עולה השאלה באמת איפה הקו החוצה בין שני הדברים. ואני חושבת שהרבה פעמים האקדמיה נוקטת עמדה כדי לשמור על עצמה וכדי לשמור על היותה מוסד ליברלי בקביעת קו מאוד ברור בין הערכים האלה לבין הערכים שהם לא מוכנים, למשל ההוראה בנפרד של נשים וגברים, שהאוניברסיטה העברית למשל אמרה שהיא לא מוכנה לעשות דבר כזה. אז איך עושים את זה בפועל? איך להנגיש מדע בצורה שתגרום לקהלים מגוונים להרגיש שייכים? אני חושבת שהדרך שלנו לעשות את זה, כולל מה שאנחנו מנסים לעשות באוניברסיטה העברית, זה לנסות לשכנע אנשים שיגיעו אלינו. להביא יותר סטודנטים מהחברה הערבית, להביא יותר סטודנטים יוצאי הקהילה האתיופית, להביא סטודנטים מהחברה החרדית, והם יחשפו לידע הזה שלנו. כמובן שאין שום מטרה בהוראה הזאת לבטל את מה שהם. אני לא רוצה שהסטודנט החרדי שבא ונחשף פה לערכים ליברליים חילוניים שיהפוך להיות לא חרדי. אבל אני כן אשמח שהוא ידע שיש גם עולם כזה ויש נרטיב אחר, וזאת הדרך שלנו בעצם לחשוף אנשים לדברים שונים ומגוונים. אותו דבר בנושא של יהודים וערבים. אני חושבת שלכל אחד יש את הנרטיב שלו, את הסיפור שלו, את החיים שלו, והרצון שלנו זה לא שפתאום כל אחד יאבד את הזהות שלו, להפך, כל אחד ישמור על הזהות שלו, ומהמקום הבטוח הזה אתה יכול גם להבין שלאחר יש אולי סיפור קצת שונה משלך. אבל איך בפועל להציג את הנושאים כך שאני לא עושה עוול למדע ואנשים עדיין ירצו לשמוע? קודם כל זה שיש ויכוח ודיון, זה אומר שיש פה מחלוקות בין אנשים שחושבים אחרת, שזה כבר טוב. זה אומר שלא כולנו מסכימים על אותו דבר, אז זה כבר בשאלת השונות, אנחנו כבר שונים. אני יכולה לשבת פה עם עוד 5 אנשים מאותה מחלקה שלי, מהעבודה סוציאלית, ואנחנו נחשוב אחרת על סוגיות, כמו שאמרת, על סוגיות של מגדר, זכויות וכל הנושאים האלה. עדיין אני אומרת, יש משהו שנקרא מדיניות של הנהלת המוסד. אנחנו יכולים גם שהיא מתווה הרבה פעמים את המחלוקות היותר גדולות, אבל מחלוקות אקדמיות היו תמיד וימשיכו להיות, וכל חוקר אמור להיות בדרך המדע שלו והמחקר שלו לנסות להוכיח לאחר שזה מה שהוא חושב וזה מה שנכון.
אם אנחנו מדברים על סוגיות חברתיות, אז פה באמת הדיון הוא הרבה יותר רחב, ואין פה אמת ולא אמת, כי מבחינת מה שאני חושבת שהוא לא נכון ולא צודק, מבחינת האחר הוא יכול להיות מאוד צודק. ועוד פעם, השאלה היא עד כמה אנחנו מוכנים להקשיב אחד לשני. כי לשכנע אחד את השני בזה שאני עכשיו אשכנע אדם דתי שהוא צריך לרקוד בחתונה עם גברים ונשים, זה יהיה מאוד קשה, אבל אני יכולה לשכנע אותו בזה שמבחינתי כאדם חילוני זה מאוד לגיטימי ואני רוצה לעשות את זה. תודה רבה לך, מונה, על השיחה מרתקת. תודה לך.